רשת א' של כל ישראל מגישה אקדמיה באלף. רשת א' של כל ישראל, שלום לכם מאזיננו, אנחנו יוצאים היום לדרך בסדרה חדשה במסגרת אקדמיה באלף, כאן ברשת א' של כל ישראל. סדרת שיחות על מלחמת העצמאות והקמת המדינה. בסדרה הזאת אנחנו מארחים את ההיסטוריון הדוקטור אורי מילשטיין, טכנאי השידור שלנו הוא ארז שלום, אני אבישי פלחי. כאמור, השיחה הזו היא שיחה ראשונה במסגרת הסדרה הזאת, מלחמת העצמאות והקמת המדינה, כאן ברשת א' של כל ישראל. שלום לך הדוקטור, אורחנו באולפן הדוקטור אורי מילשטיין. שלום וברכה. לפני שנצא לדרך, מסגרת כזו של סדרה שאליה אנחנו יוצאים לדרך, חייבת איזושהי גישה, איזושהי קונספציה אינטלקטואלית שדרכה כפריזמה אתה בוחן את הדברים. אולי ספר לנו במילה או שתיים על העדשה או מערכת העדשות שבאמצעותן אנחנו הולכים לבחון את הדברים. אז קודם כל היסטורית אני יכול לבוא ולומר שרוב הדברים שנכתבו ונאמרו ונחשבים לידועים על מלחמות בכלל ועל מלחמות ישראל בפרט הם לא מה שהיה. הם מיתוסים. אמנם ההיסטוריה נחשבת בעצמה, מה זה היסטוריה? היסטואר זה סיפור, וסיפור זה לא בדיוק מה שהיה, אבל אצל במלחמות, בניגוד לתחומים אחרים, זה עוד יותר רחוק. ואת הדברים האלה, גם על המלחמות וגם לא על המלחמות, ועל האמת ועל המציאות, כבר אמר אמנואל קאנט, שאי אפשר להגיע לאמת שהיא לעצמה. אבל יש פה בעיה אינטלקטואלית. אם אתה לא יכול להגיע לאמת שהיא לעצמה, איך אתה יודע שלמה שהגעת הוא קרוב ורחוק מהאמת? והרי חזל כבר אמרו שחצי אמת רחוקה יותר גרועה משקר. זאת אומרת, תמיד יש לנו חצי האמת. אז אתה אומר שבחקר ההיסטוריה הצבאית, או ליתר דיוק, בחקר הסיפורים שנתקבעו לאחר המהלכים הצבאיים, המרחק בינם לבין מה שהיה הוא הרבה יותר גדול כאשר מדובר במערכות צבאיות, מאשר בהיסטוריה רגילה. הרבה יותר גדול מהיסטוריה רגילה, וממחקרים אחרים לא היסטוריים. למה? כי שם רוצים לטייח יותר? לזה אנחנו מגיעים. נקודה ראשונה היא, שהמלחמה היא האירוע המורכב ביותר באירועי האדם. זאת אומרת, זה אירוע מורכב מאוד. זה גם מורכב משום שהם משתתפים בו הרבה מאוד אנשים, וזה גם מורכב כי יש שתי מערכות, וכל אחת מנסה לנטרל את השנייה. עכשיו, אנחנו במקרה הטוב, וגם זה לא, מכירים את המערכת שלנו. אבל אנחנו לא מכירים את המערכת של האויב. ואם אנחנו לא ממש מכריעים את האויב, והוא נכנע לנו כמו גרמניה הנאצית במלחמת העולם השנייה, למשל ניקח את מדינות ערב, אנחנו נלחמנו נגד מדינות ערב. נגיד, ניקח מלחמת העצמאות, או יום הכיפורים. אין לנו נגישות לארכיונים שלהם. אנחנו לא יכולים לראיין את המפקדים שלהם. אנחנו לא יכולים לראיין את הלוחמים שלהם. אני עוסק הרבה גם במלחמת העצמאות, וגם במלחמות אחרות. ואם ניקח את המלחמה הכי ידועה, חוץ מלחמת העצמאות, מלחמת יום הכיפורים. ומלחמת יום הכיפורים היה מחדל מודיעיני. אבל המחדל המודיעיני יש לו אספקט לא רק בצד שלנו, יש לו אספקט בצד השני. זאת אומרת, אני הייתי רוצה לדעת איך המצרים והסורים לבד או יחד תכננו את המחדל המודיעיני. אבל יש עניין נוסף. והעניין הוא השארת הקונספירציה. יש דעה שקיסינג'ר, סעדת, לפחות קיסינג'ר סעדת, אולי קיסינג'ר סעדת ודיין וגולדה, הם עשו תוכנית שהמצרים כדי לגאול את כבודם העבוד מששת הימים, אולי גם מעצמאות, יקבלו ניצחון קטן ואחר כך נהפוך את הקרע על פיה. יש לא מעט אינדיקציות, למשל בין היתר, שבתחילת 73, קיסינג'ר אמר לנציג של סעדת, דע לך, אם אתה רוצה מישראל לקבל, נגיד, את כל סיני, אין לך סיכוי למה,
כי הפסדת במלחמה. ומי שהפסיד במלחמה לא יכול לקבל. עכשיו באים אנשים ואומרים שבעצם בצורה כזאת קיסינג'ר לחץ על סעדת לצאת למלחמה, כי בלי מלחמה הוא לא יקבל את סיני. עכשיו אני רוצה לבדוק את העניין, אני רוצה לברר את העניין. לא רק שאני לא יכול לברר עם סעדת כי הוא כבר נרצח, אלא אם אף אחד מהמצרים שלו ידברו איתי. עכשיו מצרים היום לכאורה בהסכם שלום איתנו, אבל השלום הזה שהם באים אלינו מתי שהם, שאנחנו באים אליהם מתי שאנחנו רוצים, והם לא באים אלינו, והם לא משתפים איתנו פעולה. אבל אם אני רוצה לבדוק את סוריה, אין לי דרך. אם אני רוצה לבדוק את עיראק, אין לי דרך. זה אספקט אחד, אבל יש אספקט לא פחות מזה, שגם אני אתן לך דוגמה לעניין. בדרך כלל, המנהיגים והמפקדים לא מכירים את העם שלהם. ויש להם הערכה, ברוב המקרים, הערכת יתר לצבא ולמערכת הביטחונית. ואני אתן דוגמה. למשל, דאדו. דאדו פיקד על מלחמת יום הכיפורים, ואני ריינתי אותו, אולי אחד היחידים שריין אותו אחרי מלחמת יום הכיפורים. ומה התברר לי מהרעיון איתו? הוא טען שאילו היו נותנים לו לעשות התקפה מקדימה לפני פרוץ המלחמה, היה מנצח. אז אני אומר לו, אם נתנו, אז יכולת לבדוק ולדעת ולברר האם בכלל יש סיכוי שיתנו לך או אין סיכוי. ואם אין סיכוי שיתנו לך לעשות התקפה מקדימה, אתה צריך לתכנן כך את הדברים, שאם תהיה מלחמה, תוכל לתפקד ולתפקד טוב, לא כמו שיום הכיפורים, גם בלי התקפה מקדימה. מה אנחנו יודעים היום? שהיה ברור לחלוטין שהתקפה מקדימה לא תהיה. ודאדו לא ידע את זה. ודאדו הסביר לי שהמודיעין עובד על האויב, לא עובד עלינו. אבל אני בא ואומר כקונספטואלית, האויב הוא מי שמאיים. והאיום הפנימי, עקרונית, נפתח את זה. האיום הפנימי הוא תמיד יותר חזק מהאיום החיצוני. ומנקודת מבט זאת, למשל, נגיד, שר הבינוי, קץ, במובן מסוים, עבור נתניהו הוא יותר אויב מה שאני יודע, אבו מאזן, או מה ש... אני יודע, מנהיג החיזבאללה נסראללה. זאת אומרת, הוא זה שמאיים עליו. עכשיו, אם הוא זה שמאיים, כל מי שמאיים, אני מגדיר אותו כאויב. עכשיו, יש איום יותר גדול, איום יותר קטן. במסגרת הפנימית, כמו שאתה מסתיר את המידע מהאויב, אז אם האויב הוא פנימי, דהיינו, אני לא אקרא לו אויב, כי זה נשמע לא טוב, אני אקרא לך מאיים, אתה מסתיר. זאת אומרת, גולדה ודיין, כראשי המערכת הפוליטית הביטחונית... איך אפשר לבדוק דבר כזה? אתה רוצה לומר שגולדה ודיין תפסו את דאדו כבמחאות כמובן אויב? מישהו שצריך להסתיר ממנו אפילו את העניין הזה? בוודאי, בוודאי. הרי יש בתוך הצבא עצמו, יש מודיעין. והמודיעין למשל בין היתר במלחמת לבנון השנייה, לפי מה שהתפרסם, היה לאמן שלנו מידע על כל השוחות ונגיד מקומות הטבע וכל המחפורות שהיו בדרום לבנון. אנחנו יודעים היום שהחיילים או המפקדים שיצאו למלחמה לא היה להם מידע. לא יודע. זאת אומרת שמישהו הסתיר את זה. למה? עכשיו כשאני אומר מישהו הסתיר... למה? על זה אני הולך לדבר. אוקיי. אני לא בא ואומר ש... כי רצו להכשיל, זה אני לא אומר. אלא יש דבר כזה שמחזיקים את המידע קרוב לחזה. למה מזכירים מחזיקים את המידע קרוב לחזה? כי אם אתה תעביר את המידע לגייסות, ידברו אחד עם השני, והארץ שורצת, נגיד, נקרא לזה מרגלים, וזו גישה די נכונה. אני לא אומר שורצת, אבל יש הרבה אנשים שיכולים להעביר מידע, אפילו מידע עיתונאי. זאת אומרת, אם יתפרסם משהו באמצעי התקשורת ברדיו בטלוויזיה, מספיק שזה אף בוואטסאפ או ברשתות. בדיוק. זאת אומרת, הגישה הבסיסית של הביטחון שדה, לא להוציא את זה החוצה. וכשאומרים לא להוציא את זה החוצה, לא להוציא לאף.
אף אחד. ואז באה מלחמה, ובמלחמה מי שצריך לדעת, הרי זה שהמודיעין יודע, זה חסר משמעות. המודיעין הוא מערכת שירותית למבצעים. המבצעים לא יודעים את זה. עכשיו אני מבין לשיטתך שזה לא רק מאפיין את הצבא שלנו, אלא זה יכול להיות, זה מכניזם שפועל בכל צבא. כלומר, שמירת דברים, מידע קרוב לחזה, זה קלפים קרוב לחזה, זה ממאפייניו של כל מודיעין, וברגע האמת, אלה שנמצאים בשטח לא יודעים את זה. אמנם ככה? אני הייתי אומר יותר מזה. זה המאפיין של הפרימיטיביות. אם אתה תיקח משטר דמוקרטי, נגיד דמוקרטי, הכי דמוקרטי שיכול להיות מבחינת התקשורת, מאיזה זה ארצות הברית. בארצות הברית יכול לפרסם כל דבר. קח את ברית המועצות לשעבר, לא יכולת לפרסם שום דבר. שום דבר. עכשיו, מה אתה רואה? ברית המועצות לא פרסמה שום דבר כדי לשמור על עוצמתה. היא לא קיימת בכלל. לעומת זאת, בארצות הברית אתה מדבר על הכל, והיא עדיין מעצמה רצינית. יש שם בעיות, אבל לא בגלל הסיבה הזאת. וזה כבר קבע אפלטון בדיאלוגים שלו. בשביל להבין אירועים, ובשביל להבין מופעים, ובשביל להבין את המציאות, אתה צריך לדבר על זה. וזה הדיאלוגים. זה העיקרון. אפלטון הוא אבי הפילוסופיה, והפילוסופיה זה אבי... כלומר, אתה אומר, ככל שהדיונים יהיו יותר פתוחים, וככל שיצאו יותר מידעים והסתייגויות וויכוחים על דברים, זה מאפשר עוצמה מאשר שמירת קלפים קרוב לחזה ושמירת סודיות ותרבות שישושו? בוודאי, בוודאי. זה, מובן, זה הבסיס של המדע. תשמע, מה זה הבסיס של המדע? אתה עושה איזה דוקטורט, נגיד, אני עשיתי דוקטורט. יש כאלה עושים דוקטורט באיזה, באמן, עושים דוקטורט... אבל יהיו כאלה שיחלקו לך, יאמרו לך שאחת מאומנויות הלחימה היא להפתיע את האויב. יש כאן איזשהו פרדוקס. אתה אומר שכשמחזיקים דברים מקרוב לחזה, יש בזה פחות מן העוצמה כאשר מדברים על, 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 על הדברים, או על בעיות, או על, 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 על דברים שנתונים במחלוקת. אבל מצד שני, אם אתה תדבר על דברים, ותדון במחופשיות, כמו שאתה דן בנושאים מדעיים, אתה מייתר, אתה למעשה מייתר את עקרון ההרתעה, שהוא נחוץ לך ברגע של האמת. קודם כל, לפי התפיסה הפילוסופית האקזיסטנציאליסטית, המציאות היא פרדוקסלית. המציאות מלאה סתירות. יש, בוודאי שיש סתירה. ככה אנחנו, יש הרבה סתירות אחרות גם. אבל מה שחשוב... אם היום, סליחה שקטעתי אותך, אם היום מדברים על מבצע מוקד, אותו מבצע שבו חיל האוויר, בשלוש שעות, בחשאי, הרס את כל שדות התעופה ושל של מצרים ושל ירדן, ואם הם מדברים על זה בחופשי ודנים באפשרויות ואולי כדי כך, אנחנו מייתרים את גורם ההפתעה. אי אפשר כל דבר להעלות אותו ולהציף אותו. קודם כל זה גם נכון, אבל במשפט מוסגר, וזה לא נושא של הסדרה הזאת, אכן. לא תוכנית מוקד היא זאת שגרמה להצלחה של חיל האוויר. אבל זאת לא הפרשה. לא. וזה אוקיי. שמדברים על תוכנית מוקד מנקודת מבטי, זה עוד אינדיקציה, עוד דוגמה, שלא מבינים את מה שהיה. כי מה שהיה בבסיס, זה למד א', זאת אומרת לוחמה אלקטרונית, שהיא עדיין סודי, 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 סודי. עכשיו, אתה שאלתי, אז זה בצדק או לא בצדק? יש פה דילמה, וצריך לעסוק בדילמה. אבל מה שחשוב הוא צריך להבין שיש דילמה. כי אם אתה לא מבין שיש דילמה, אתה לא יודע איך לתת לה פתרונות חלקיים לפחות. למשל, אנחנו נמות זה בטוח. אבל אנחנו לא היינו רוצים למות בגיל שנה, שנתיים או 20 או 50. ברור. אלא נניח יותר מאוחר. אם אתה לא מבין שבכל מקרה אתה תמות, אלא אתה תחשוב, אני חיל הנצח, תמות גם בגיל צעיר. אתה צריך להבין את זה. אתה מבין שיש מחלות, אתה מבין שעניינים, ואתה צריך לנסות לנטרל אותם. לב העניין הוא זה. אנחנו נמצאים בסביבה מאיימת, והאיומים הם גם פנימיים וגם חיצוניים. אי אפשר לבטל את האיומים. מי שחושב שיכול להיות שלום, יכול להיות גן עדן, או יכול להיות לחיות זאב עם כבש או ימי המשיח, הוא שוגה באשליות. הוא מנותק מהמציאות. לא, okay. הוא מנותק מהמציאות, הוא לא מבין את המציאות. זה שבני אדם שוגים באשליות זה לא כך נורא. למה? כותבים סיפורים, שירים, גם מתפרנסים מזה לא רע. הבעיה היא לא האשליות, הבעיה היא ניתוק מהמציאות. אתה צריך להבין מה שאמר הרקלייטוס, במאה השישית לפני הספירה. המלחמה היא האימא של הכל. עכשיו אני שואל את השאלה, למה הוא התכוון?
הוא התכוון שיש גם מלחמה בין ערוצי רדיו שונים, בין טלוויזיות שונות, בין כלכלות שונות. מי שחושב שהמלחמה זה רק בשדה הקרב והורגים ונהרגים, לא מבין את העניין. המלחמה קיימת כל הזמן. ואם המלחמה קיימת כל הזמן, בין כל פרט לכל פרט, בין אלקטרון ופרוטון, המלחמה היא ביטוי אנושי למה שבפיזיקה נקרא דינמיקה. בלי הדינמיקה, שזה אנרגיה, כוחות שדוחפים את המציאות, לא תהיה מציאות. עכשיו תחליט עצמך, אתה רוצה מציאות או לא רוצה מציאות? אם אתה לא רוצה מציאות, אוקיי, כולם ימותו, כולם יהיו בסדר, לא יאיים על אף אחד ולא יהיה כלום. אבל אם אתה רוצה מציאות, אז בכל מציאות פועלים כוחות, הכוחות הם מקיימים את המציאות. האימות הוא הדלק של הדינמיקה, היא זו שמחוללת שינוי, היא מחוללת קדמה, היא מחדדת הבדלים, וזה מן המהות של הקיום האנושי. זה מן המהות של הקיום בכלל, לא האנושי, של עצם הקיום. העניין של האימות הוא נגזרת מהאנרגיות. והאנרגיות, כמו שאמר איינשטיין, יש מסה ויש אנרגיה. עכשיו, אם היה רק מסה בלי אנרגיה, עכשיו אני לא יכול לחשוב על זה, אבל נניח שזה היה, לא היה כלום, היה משהו, אני יודע, נצחי, שאין בו שום דבר. האנרגיה יוצרת דברים, אבל האנרגיה הזאת, בין היתר, אחד הביטויים שלה, זה התנמשויות, זה אימותים, זה ערס, זה בנייה, זה לידה, זה מוות. ואנחנו צריכים את זה להבין. עכשיו נחזור לשאלה שלך. תראה, אני נכון, רק רוצה, אני רק רוצה עניין להזכיר, ההפתעה במלחמות. דוקטור אורי מילשטיין, אני רק רוצה להזכיר למאזינים, שאנחנו כאן במסגרת הסדרה, במסגרת אקדמיה באלף, ברשת אלף של כל ישראל, אנחנו בתחילתה של סדרה על מלחמת העצמאות והקמת המדינה. לפני שאנחנו ניגשים אל הנושאים שבהם תעסוק הסדרה, נושאים מורכבים ומעניינים, תפיסות הביטחון של אבות הציונות, האיום הערבי, בריטניה, עמדת המעצמות, אנחנו מנסים לבדוק דרכי גישה והתבוננות, פרספקטיבות שבאמצעותם אנחנו הולכים להתבונן ולבחון את הנושאים שבהם תעסוק הסדרה הזו, ואנחנו כאמור משוחחים עם ההיסטוריון וחוקר מלחמות ישראל, הדוקטור אורי מילשטיין. אני מקווה שדייקתי עד עכשיו, אתה יכול להמשיך. אז אני אומר דבר כזה. כיוון שאלף המערכת מורכבת מאוד, ובתוך המערכת ישנם התנגשויות פנימיות, בין חייל לחייל, בין ממקף לממקף, בין ממם לממם, ובעיקר בין אלוף לאלוף. שני אלופים רוצים להיות רמטכ"לים. כל אחד מהם משמיץ את השני, כל אחד מסתיר, כי אם השני ידע את הכישלונות שלו בקרב זה או אחר, הוא יבוא לראש הממשלה לשר הביטחון וישכנע אותם שלא ימנו אותו, את האחר אלא ימנו אותו. זאת אומרת, מצד אחד, יש פה מין תהליך בלתי נפסק של מאמצים להסתיר את הליקויים ולהאדיר את הדברים שהם לא ומתוך ליקויים. ומתוך זה, הנה אתה נוגע בעניין הזה, נגעת מאמצים להסתיר ושמיר הדברים מקרוב לחזה והסתרה והעצמה של משהו והפחתה של משהו אחר, מכאן, מזה הבסיס שבאמצעותו אתה בוחן ומגיע למסקנות שמה שאנחנו יודעים זה לא בכך מה שהיה, בלשון המתה עוד אפילו. תראה, בשיחה הבאה אני אדבר על הניסיון האישי שלי, אבל עכשיו כמבוא לשיחה הבאה. כן. הנקודה הראשונה שלי היא לא נקודה תיאורטית, היא לא נקודה אמפירית. כשאני התחלתי לחקור את המלחמות בכלל ואת מלחמות ישראל בפרט, אז אני קראתי את מה שכתבו. ונעזוב את מה שכתבו על, אני יודע, חניבל, אני לא חקרתי את זה. אבל כשהתחלתי לבדוק את מה שכתבו, למשל, המקרה הגדול הראשון, פרשת הלמדהי. מה התברר לי? כל מה שהתפרסם על הלמדהי, פשוט לא נכון. עכשיו, כשאני אומר לא נכון, זה לא הכל, הכל, הכל. דני מס פיקד על הלמדהי. ישראל אמיר היה מפקד ירושלים. ישראל גלילי היה ראש המפקד הארצית של ההגנה. אבל הנקודות העיקריות, המסבירות
מה קרה בפרשת הלמדהי שב-14 לינואר 1948 נהרגו 35 אנשים שהלכו מירושלים בעצם דרך הרטוב לגוש עציון, הדברים העיקריים שקרו שם, מה שהתפרסם לא נכון ומה שנכון לא התפרסם. אז קודם כל נתקלתי בזה. נתקלתי, התחלתי לחשוב מה המשמעות, למה בעצם מסתירים את הדברים. עכשיו, אמרתי, אולי זה מקרה יוצא דופן, ואז עברתי לדברים אחרים, ולמעשה כל דבר שנגעתי בו, כל דבר שנגעתי בו, אתן לך דוגמה שאני עומד לפרסם, בלי שאני אתן את כל הפרטים, זה גם לא נושא לזה. יש המיתוס הכי גדול בכלל, במלחמות ישראל, זה קרב עמק הבכה. וזה ידוע, זה מצוין, וזה בייחוד ביום הכיפורים, ובתקופה הראשונה שהכל נכשל, ויש מקום אחד שזה הצליח. מה גיליתי לאחרונה? לא שקהלני ברח משדה הקרב, קהלני לא ברח משדה הקרב. כן. ובהחלט היה גיבור. אבל הסיפור הידוע על קרב עמק הבכה, הוא מה שאני אמרתי קודם, חצי אמת. זאת אומרת, יש עוד הרבה הרבה דברים שלא התפרסמו. עכשיו, אם אתה מוסיף את הדברים האחרים, האיזון משתנה, התמונה משתנה. ועל זה אמר ברכט, שהוא היה מחזה ידוע, אלכסנדר מוקדון הגיע להודו, והטבח לא הגיע להודו. אוקיי, הטבח, אבל זה לא נורא. אבל לא רק הטבח הגיע להודו, גם סגנו הגיע להודו, גם שלישו הגיע להודו, גם הלוחמים הגיעו להודו, ואז אף פעם אתה לא יודע מי תכנן. האם אלכסנדר תכנן או הסגן שלו תכנן? מי ניהל את הקרב, אלכסנדר או אחרים? הכל הולך על אלכסנדר. אם הכל הולך על אלכסנדר, לא רק שזה לא נכון, אתה גם לא יכול מזה להפיק לקחים. עכשיו תשמע, המטרה שלנו בלימוד ההיסטוריה זה לא רק לדעת הסיפורים. הסיפורים עצמם הם מעניינים. פה אני חייב להזכיר לך, אתה יודע מה אמר צ'רצ'יל? שההיסטוריה תהיה נחמדה אליי. כי אני הולך לכתוב אותה. כן. אני אבל את, את ההערות האלה לא מקבל. אני גם לא, לא. מקבל את ההערה, את ההערה הזאת של רשומון, שכאילו כל אחד רואה דברים אחרים. אני לא רואה זה ככה. כמובן, יש לי ויכוח עם אנשים, זה ברור, וזה מצוין שיש ויכוח, כי זה חוזר לדיאלוג האפלטוני. אבל, העניין הוא כזה, לגבי... אני פתאום, אתה הכנסת אותי ככה, הוצאת אותי מהרצף. אתה מדבר על רשומון וזה ש... לא, לא, הייתה שאלה קודם, שפה נכנסת לעניין שצ'רצ'יל אמר כך וכך. כן, שמישהו כותב את ההיסטוריה, כלומר, אנחנו יודעים שאלכסנדר היה שם, וגם סגנו היה שם, וגם הטבח היה שם, ואנחנו למדים... נכון. למה בכלל אנחנו עוסקים בהיסטוריה? אז אפשר להגיד סיבה אחת, זה סיבה של אנחנו נהנים לקרוא דברים מעבר. סקרנותנו לדעת מה היה אבא שלנו ואימא שלנו ואברהם אבינו וישו וכו'. זאת סיבה אחת. מצד שני אתה יכול להגיד שהאספקט הזה של ההנאה מהקריאה יותר טוב לקרוא את טולסטוי, או יותר, או לא את טולסטוי, את דוסטויבסקי, את טולסטוי כותב עוד היסטוריה קצת, מלחמה ושלום. דוסטויבסקי לא מלחמה ושלום. אני אקרא את אידיוט, או אני אקרא את שיידים, הרבה יותר מעניין אותי. למה לי לקרוא היסטוריון, שרוב ההיסטוריונים לא יודעים לכתוב, והכתיבה שלהם משעממת? אני אקרא סופר. החשיבות של הלימוד של ההיסטוריה זה הפקת לקחים. זאת אומרת, אנחנו צריכים ללמוד מההיסטוריה, ואני רק רוצה לשים את זה על השולחן, ההיסטוריה זה כל מה שהיה לפני דקה ואחורה. זאת אומרת, גם התקופה שלנו הפכה להיות היסטוריה. אני ברור שבני האדם מתפקדים עם פגמים, אין מושלם, ואני רוצה לתקן את הפגמים. למה אני רוצה לתקן? לנטרל את האיומים. אז אם ניקח את המלחמות, במלחמות אנחנו נלחמים עכשיו נגד הטרור של נגיד הפלסטיני. וגם הבוקר היה טרור, וגם לפני שבוע היה טרור, ואני רוצה לנטרל. אני יודע שאני לא יכול למנוע את זה לגמרי, לא יכול למנוע. גם שלום, נגיד שיהיה לא ימנע, כי יהיו כאלה שיתנגדו לשלום, גם יהודים וגם פלסטינים, והם ימשיכו לנסות לעשות את אותם דברים כדי להשיג את מטרותיהם. נגיד, ניקח את הקמת המדינה. ניקח את הקמת המדינה. האצ"ל התנגד לחלוקה. אז האצ"ל בפרוץ מלחמת העצמאות המשיך לעשות טרור לבריטים.
זה שהוא עשה טרור לבריטים בפרוץ מלחמת העצמאות, הביא את הבריטים לפעול נגדנו, למרות שלא זאת הייתה המדיניות. זאת אומרת, יש פה איזה שהם דברים שלמעשה אתה צריך לדעת, שלמנוע לגמרי אתה לא יכול, אבל אתה צריך לשפר. בשביל לשפר את התפקוד, אתה צריך לדעת, הכי קרוב לדעת מה היה. עכשיו באים אנשים רבים ואומרים, זה בכלל לא רלוונטי מה שהיה, ומה שהיה ב-48 לא רלוונטי להיום, ומה שהיה בימי אברהם אבינו לא רלוונטי להיום, ואני לא מקבל את זה. נתחיל בזה שאני לא מקבל את זה. יש לא מעט אנשים שטוענים שאי אפשר להפיק לקחים, כי כל הזמן הדינמיקה והמציאות משתנה, ואם אתה תפיק לקחים מהמלחמה הקודמת, תנהל את המלחמה הבאה כמו המלחמה הקודמת. ואתה שולל את זה. אני שולל את זה לחלוטין, ואני שולל את זה גם בתחומים אחרים. וזה רואים בתחומים אחרים. הבעיה היא שיש, הכל משתנה לפי דעתי. ואם אתה רוצה משהו ככה קיצוני, גם חוקי הטבע משתנים. אבל חוקי הטבע משתנים, סתם אני זורק סכמטית, 1 ל-20 מיליארד שנה. אני אומר, אם 1 ל-20 מיליארד שנה, או אולי ביקום הבא, זה לא רלוונטי, אני לא צריך להתעסק עם זה. יש עניינים שמשתנים מהר מאוד, למשל, הטלפונים הסלולריים. אני קניתי טלפון סלולרי, וכבר הוא מיושן לעומת אחר. זה ברור, אז אין טעם לי להתעסק למה הוא לקוי, אני אקנה את החדש. יש נושאים שמשתנים למעט מאוד. למשל, מנהיגות. אני חשוב מאוד במלחמות, שראשי המדינה וראשי הצבא ינהיגו את המדינה ואת הצבא בצורה האופטימלית. לא האידיאלית, זה אי אפשר, המירבית. ואז אם אני לומד איך יהודה המכבי נהיג, ההבדלים הגדולים בין יהודה המכבי או בין בר כוכבה או בין צ'רצ'יל לבין נניח תיקח את בן גוריון או תיקח את יצחק רבין, לא הבדלים גדולים. אלה בני אדם, אלה בני אדם, המונהגים בני אדם, והעניינים נקרא לזה הגנטיים והקוגניטיביים של בני אדם לא שונים כל כך. ואולי אפילו, ירד או עלה, לא משנה ברגע זה. זאת אומרת, הניתוח של המנהיגות הוא ניתוח חשוב וצריך להבין אותו. עכשיו, לא רק עניין המנהיגות, למשל חשיבות ההפתעה. וגם הסוגים השונים של ההפתעה. אז חשיבות ההפתעה והסוגים השונים של ההפתעה לא קשור בהכרח אם פותח נשק יותר יעיל או פחות יעיל. עכשיו זאת אומרת, יש לא מעט דברים, נגיד, יש לא מעט דברים שהם נגיד אבני יסוד, שהם יותר קלאסיים, שהם משתנים יותר לאט. אם אתה מבין אותם, אתה יכול להגיע למלחמה באופן יותר מוכן, ואת זה כבר אמר נפוליון. מה אמר נפוליון? שהוא היה מהגאונים הכי גדולים בכל הדורות בניהול מלחמות או בניהול קרבות. ניהלתי 64 קרבות ו-62 מהם עשיתי מה שקראתי בספרים. זאת אומרת, הוא למד מה עשה אלכסנדר מוקדון ומה עשה חניבל ומה עשה פרידריך הגדול, וזה אפשר לו לעשות. נגיד שאתה מגיע לקרב או אתה מגיע למערכה, אם יש לך בראש או ברקע של התובנה שלך דברים דומים שהיו, וזה נמצא לך בראש, ואתה צריך לקבל החלטות מהר בתנאי לחץ, זה הרבה יותר עוזר לך אם אין לך כלום, אם אתה דף חלק, אם אתה מגיע למלחמה, המפקד מגיע למלחמה, והוא מגיע למלחמה בלי שהוא למד, בלי שהוא חשב, בלי שהוא דיבר, בלי שהוא עשה דיאלוגים על הנושא הזה. זאת אומרת, בין היתר, בהחלט, את נושא המלחמה, אם אתה רוצה לנהל אותו כהלכה, אתה צריך לנסות להגיע כמה שיותר לחקר האמת, וגם לשוחח על זה. עכשיו אני אגיד לך, יש לא מעט אנשי צבא שיודעים הרבה יותר ממני. למה הם יודעים יותר ממני? כי הם בתוכו, כי הם יכולים לקרוא את המסמכים הסודיים, את הסודיים ביותר, נגיד כל נושא הנשק גרעיני. כל נושא הנשק גרעיני, יש במערכת הביטחון אנשים שיודעים יותר ממני. אלא מה? חלק גדול מהם, אני לא אומר כולם, אני לא יודע, אני לא מכיר את כולם, אבל מכיר די הרבה. חלק גדול מהם לא מדברים עם אף אחד. זאת אומרת, הם יודעים את העובדות. אבל המציאות היא לא העובדות, המציאות היא הפרשנות, כי העובדות האלה הן דינמיות, ואתה צריך להפעיל אותן, ואתה צריך לראות אותן בהקשרים נוספים.
ואם אתה שותק, אתה שותק, אתה יודע עובדה זאת, עובדה אחרת, אתה יודע שיש לך נשק כזה או נשק אחר, אבל מתברר, למשל בין היתר, נגיד דדו, נחזור עוד פעם למקרה של דדו. דדו, וגם גורדיש, גורדיש אמר את זה בוועדת אגרנט. הוא היה בטוח שאם המצרים יגיעו לתעלת סואץ, חיל האוויר יעצור אותם. מה התברר בסופו של דבר? שחיל האוויר לא עצר אותם. אז אתה בא לחיל האוויר ושואל, למה לא עצרתם את המצרים? מה עונים אנשי חיל האוויר? אמרנו שלא נעצור. כי אמרנו שביומיים הראשונים אנחנו צריכים לחסל את כל המערכת האנטי-אווירית כדי שיהיה לנו שמיים פתוחים. אז גורדיש היה צריך לדעת את זה. לא ידע את זה. וכיוון שגורדיש לא ידע שבעצם אם תהיה מלחמה, חיל האוויר יעצור, הוא התנהג כאילו אין בעיות, אוקיי, תהיה מלחמה, לא תהיה מלחמה, יש שם טנקים, לא יש שם טנקים, לא ביג דיל, יש חיל אוויר. והתברר שכל זה מבורות. עכשיו, הבורות הזאת זה לא כי הוא אדם טיפש או לא אינטליגנטי, אלא כי המערכת הזאת, שהיא מערכת הביטחון, היא בנויה בין היתר על מידור, והיא בנויה בין היתר לפחות צהל, ופה אנחנו מגיעים, יש צבאות שונים עם תרבויות שונות. צבא הגנה לישראל הוא במיוחד צבא אנטי-אינטלקטואלי. והאנטי-אינטלקטואליזם של צהל בין היתר נובע מהתרבות היהודית. זאת אומרת, התרבות היהודית הייתה תרבות, אני מדבר, מאז חורבן בית שני והפיכת העברים ליהודים על ידי יוחנן בן זכאי, שלא עוסקים בביטחון. ושים לב, בתלמוד אין מסכת ביטחון, אין מסכת ביטחון. זאת אומרת, אתה יכול לעסוק בתומת הנידה, ואתה יכול לעסוק בבבא מציע, ואתה יכול לעסוק בכל מיני דברים. אני לא רוצה להגיד שטויות, כי נגיד אנשים יגידו יוצא מן הכלל. אני עכשיו שמעתי בנסיעה לפה ברדיו אצלכם ברשת ב' שמדברים על זונות כאלה וזונות אחרים, ואם צריך לעשות חוק כזה וחוק אחר. זה דברים חשובים מאוד, שיש מומחים גדולים שעוסקים בזה. אבל מה לעשות שאם פתאום החיזבאללה את המאה אלף טילים שלהם יפעילו ויפגעו בכל תחנות החשמל ובכל התפלת המים, לא יהיה דיון ולא יהיו זונות ולא מדברים על זונות והכל. זאת אומרת, הדברים האלה, על הדברים האלה לא מדברים, ומי שמדבר אין לו מידע. למשל, שדיברו היום ברדיו על זונות, אז אלה שדיברו, דיברו, יש לנו מידע 5.5% ככה, 3.5% ככה, יש כאלה שבדיוק רוצים את זה. רוב האנשים שמדברים על נושא ביטחון באופן כללי, המחיזבאללה לא יעז. למה לא יעז? תרשי לי לחזור קודם למה שאמרת, זרקת כאן איזושהי פצצה באולפן, התכוונת, לא התכוונת, את האוזניים שלי תפסה, שצהל נגוע במרכאות בחוסר אינטלקטואליות, וזה פועל יוצא של התרבות היהודית? כן. העניין הזה, אבל בזה נעמוד בשיחות הבאות, העניין הזה הוא כזה, שבעמים אחרים, כמו הצרפתים, או הגרמנים, או היום האמריקאים, נושא הביטחון הוא דבר שחשוב לחשוב עליו. ואני יכול להגיד לך מניסיוני האישי. אני נכנסתי לאוניברסיטה ב-1961. רציתי ללמוד נושאים צבאיים. במדינת ישראל, שנלחמת ולא מפסיקה להילחם, אתה לא יכול ללמוד היסטוריה צבאית, לא של ישראל, לא של עמים אחרים. קצת פה שם. אתה לא יכול ללמוד חשיבה צבאית, אתה לא יכול שום דבר ללמוד. וזה אנחנו מדברים, אתה יכול להגיד 15 שנים אחרי הקמת המדינה. גם היום, אם אתה רוצה ללמוד ממש באופן יסודי, היום זה כל פעם זה קצת יותר, וכל פעם נותנים קצת יותר. באופן כללי, העניין הזה של לנסות להגיע לחקר מלחמות ישראל, אז מה מלמדים את הקצינים שלנו בקורסים לפיקוד ומטה? מה הם לומדים שם? עכשיו תראה, אני בעצמי יכול להגיד לך מניסיון אישי, אני לימדתי בפום שנתיים. לימדתי, לא למדתי, לימדתי בפום שנתיים. קודם כל, האווירה שם, שאני לימדתי, ואני יודע מאחרים שלמדו, היא לא אווירת לימודים, אלא צריך לקבל דרגה. בשביל לקבל דרגה, אתה צריך לבלות שם חצי שנה, שלושת רבעי שנה. רוב האנשים זה לא מעניין אותם. הם לא רוצים. והרבה אנשים מסוג דן שומרון בשעתו, ודני וולף ואחרים, כשהם היו בפום, הסיפורים, רוב הזמן הלכנו לים או דברים כאלה. זאת אומרת, זה לא אווירת לימודים. עכשיו,
אם אתה לוקח למשל את קורס קצינים בצהל, קורס קצינים בצהל בבד אחד, רוב הזמנים, רוב הקורסים, יש כמה דברים יוצא דופן, חצי שנה. ואני שואל את עצמי, אמא שלי זיכרונה לברכה הייתה גננת. בשביל להיות גננת, היא למדה 3 שנים בסמינר. היום לומדים באוניברסיטה, למדו בסמינר. מה היה לה? מחלקה. מה מחלקה? שהיא לילדים קטנים. מה הבעיות היו? היה בעיות לאכול, לשתות, לעשות פיפי. הממם הוא צריך 30 איש. בשדה הקרב, יש עניין של חיים. יש 30 או יותר אנשים מהאויב שרוצים להרוג אותם. כמה הוא לומד? לא 3 שנים, 0.5 שנה. מה אתה יכול ללמוד בחצי שנה? מה אתה לומד בחצי שנה? אז נניח שאתה לומד יד מבוצר, אתה לומד איזה סיור מסוים, אתה לומד איזה עוד משהו, שיתוף פעולה עם טנקים. אבל הבסיס שאתה צריך לקבל כדי שתתפתח לך חשיבה צבאית, אין בכלל. עכשיו אני אקח רופא. בשביל שאתה תהיה הרופא הכי הכי זוטר, אתה לומד 7 שנים, רק אחרי זה אתה מתמחה לדברים נוספים. בשלב הראשון אתה לומד ביולוגיה, ואתה לומד כימיה, ואתה לומד כל מיני דברים, אתה לומד את הבסיס. ואחרי שאתה לומד את הבסיס, על זה אתה מלביש, ובסופו של דבר אתה עוד משתלם, רופא עיניים, רופא פה, רופא שם, גסטרו וכו'. פה כלום. הבסיס הוא כלום. עכשיו, האג'נדה של הביטחון היהודי, הוא, אם אפשר לומר, מי שנתן את הבסיס, זה הפלמ"ח. ומה זה הפלמ"ח? הפלמ"ח מבוסס על הלוחם האמיץ. זאת אומרת, על הניסיון האישי, על אומץ הלב, על נכונותך להקריב לדבר שהוא בלתי נסבל. למה? כי המטרה היא להקים קיבוצים. עכשיו, אנחנו אין לנו ברירה, ואנחנו הולכים להתעסק גם בגועל נפש, אבל לא צריך להגזים, זה לא כך מעניין אותנו. אנחנו יבואו ערבים, אנחנו איכשהו נסתדר ונעשה, כשהדור הקודם של בן גוריון וכל האחרים, לא אלה מושג מהחיים שלהם בכלל, ואז בא הדור של הילדים, דור הבנים זה דור הפלמ"ח, ואיכשהו, כמו שרבין בעצמו כתב בספרו, באוהלי פלמ"ח פיתחנו תורות לחימה, איזה אוהלי פלמ"ח? תלמד את קלאוזוביץ, תלמד את לידלהר, תלמד את האחרים, תראה את הניסיון הצרפתי, תראה את הניסיון הזה. לכן, כשאנחנו הגענו למלחמות, המלחמות בין היתר או היו תלויות באיזה מין הברקה גאונית של מישהו, או שאנחנו ניצחנו בתפקוד גרוע, צבא שתפקד עוד יותר גרוע. אבל לזה יש מחיר, והמחיר הוא חיי אדם. עכשיו, כמו בכלכלה, אם אתה מייצר משהו במחיר גבוה מאוד, לא תשרוד. נכון שאתה צריך לנצח את האויב, אבל אתה צריך לנצח את האויב עם מינימום חללים, ועם הרבה, מינימום של השקעה כספית. אם אתה בודק את מלחמות ישראל, לא זה מה שהיה. המלחמות היו בזבזניות. ואתה בודק, כמו ניקח את מלחמת לבנון השנייה, קרב בסלוקי. אתה מכניס את הטנקים לתוך איזה עמק, על הגבעות יושבים החיזבאללה עם נשק נגד טנקים ויורים. למה עשו את זה? מה פתאום עשו את זה? רואים, ניקח את קרב סולטן יעקב. בקרב סולטן יעקב, גדוד שלם של טנקים נכנס לתוך מיצר, ועליו, בתוך המיצר היו סורים עם נשק אנטי-טנקי שכמעט השמידו אותו. זה שהגדוד הזה של 362 לא הושמד של עירה, הוא בין היתר כי הסורים תפקדו לא טוב, אבל אתה לא יכול לסמוך על זה, כי בין היתר פתאום במלחמת יום הכיפורים המצרים לפחות תפקדו מצוין את מה שהם תכננו. נכון, באים ואומרים אחר כך הפכנו את הקרע על פיה, אבל 3,000 הרוגים, ו-3,000 הרוגים האלה זה הסבא של הסבא של 4 אמהות. זאת אומרת, יותר ויותר אנשים בסוף אומרים, איך מנהלים את המלחמות? ומה פתאום שילדים שלנו ימותו עם מפקדים כאלה גרועים? ואז נוצרת תופעה של מרד בשר התותחים. בשר התותחים זה קודם כל החיילים, אבל גם ההורים שלהם, והאחים שלהם, והקרובים שלהם, ויש כמובן תמיד פציפיסטים. תמיד יש אחוז מסוים של פציפיסטים, שהעיקרון שלהם שעל מלחמה היא רעה, אפילו אם אתה מתגונן, לא צריך לעשות. כמו שאמר ברנרד ראסל הבריטי, better
Red and Dead, מוטב להיות קומוניסט מה שלמות. בשנות, אותו דבר. בשנות המלחמה הקרה. כן, אבל גם היום באים אנשים ואומרים, מוטב שלא תהיה המדינה, אבל שלא תהיה המלחמות. ומי אמר את זה? אחד העם אמר את זה. אחד העם אמר, מוטב לא להקים מדינה, אלא רק מרכז מוכני, אחרת תהיה המלחמות. זאת אומרת, לכל הדברים יש שורשים. זה לא איזה ימין הזוי או שמאל הזוי. הנקודה המרכזית, מה שאתה עושה, תעשה יעיל. לא תעשה יעיל, תקרוס. אתה יודע מה? עזוב את צהל, קח את האמריקאים. האמריקאים היא אומה, אומה עם רצון מאוד להילחם. היא אומה לוחמת. האמריקאים אוהבים מלחמה. אחת האינדיקציות שאתה לא יכול למנוע שם קניית נשק. הם רוצים ככה, הם מרגישים את עצמם לוחמים. הלכו לווייטנאם, שילמו מחיר היום ונורא, ואז קמו יותר ויותר קבוצות שמתנגדות למלחמה, וזה מה שאם אפשר לומר מרסן וחוסם את מערכת הביטחון לפעול כפי שהם חושבים שצריך לפעול. ובין היתר מה שקורה היום במזרח התיכון בסוריה ועיראק זה חלק מהעניין. זאת אומרת, בין היתר אתה חייב לנהל מלחמות חכמות. יש מושג כזה של ניצחון פירוס. ניצחון פירוס זה עוד ניצחון כזה ועבדנו. ואפשר לבוא ולומר שאם אתה מנהל מלחמה לא יעיל, זה עוד ניצחון כזה ועבדנו. אז אני רוצה לסכם את העניין ולבוא ולומר ככה. כמו שכתבה ברברה טוכמן, ההיסטוריה היא מצעד איוולת. וכמו שמרק בלוך ואחרים הציגו את זה, שההיסטוריה היא בעצם ההיסטוריה של מלחמות, ושל מעשה האיוולת. לא רק מעשה איוולת, אלא של מלחמות ושל מרוצי חימוש. כן. בעצם החלק הביטחוני נלחם, והחלק האזרחי מייצר אמצעי לחימה. עוד דברים קשורים לזה. יש גם דברים אחרים שמייצרים, אבל בוא נחזור אחורה. בוא נחזור לימי הפרעונים, בוא נחזור... הדבר העיקרי שניסו זה לייצר נשק כדי להילחם, להתגונן ולכבוש. עכשיו, כיוון שחלק ניכר מההיסטוריה זה מלחמות ואמצעי לחימה, אז ניקח את המושגים של איינשטיין. המסה הכי גדולה בהיסטוריה, והמסה הכי גדולה בחברה, והמסה הכי גדולה במדינת ישראל, זה המסה הביטחונית. ואם המסה הביטחונית היא הכי גדולה, היא משפיעה על הכל, היא משפיעה על החינוך, היא משפיעה על הבריאות, היא משפיעה על הכל. על כל השיח הציבורי ודוחקת את כל הדברים החוצה. אבל רוב האנשים לא מבינים את זה. רוב האנשים גם, השיח שלהם הוא שיח לא מבוסס, הוא שיח מיתולוגי, הוא שיח שהצבא הוא נהדר, הצבא הוא נפלא, תמיד ננצח וכולי. הם לא כמו שהפתגם הצרפתי, אלוהים נמצא בפרטים הקטנים. אתה לא מבין את הפרטים הקטנים, את האלקטרונים של המלחמה, אתה לא מבין את המלחמה. ואם אתה לא מבין את המלחמה, אתה נלחם בצורה לא יעילה. בנקודה הזאת אנחנו נעצור עם דבריך הממש מרתקים, הדוקטור אורי מילשטיין, חוקר צבא ומלחמות ישראל, שיחה ראשונה שבה ניסינו לבחון לפחות את הפרספקטיבות או את, את הפריזמות שבאמצעותם אנחנו נבדוק ונבחן את הנושאים שעוד לפנינו, נושאים רבים ומעניינים על הארגונים הקדם צבאיים בארץ ועל אסטרטגיה של ההתיישבות ועל השואה והקמת המדינה ועל המנהיגות והמחדלים של בן גוריון, הרבה הרבה נושאים בשיחות שעוד יבואו כאן בסדרה הזאת איתך כאמור ההיסטוריון וחוקר מערכות ישראל הדוקטור אורי מילשטיין, כאמור סיומה של שיחה ראשונה, תוכנית ראשונה על מלחמת העצמאות והקמת המדינה במסגרת אקדמיה באלף כאן ברשת אלף של כל ישראל. תודה לך דוקטור אורי מילשטיין, אנחנו נתפגש בשיחות הקרובות. תודה לך ארז שלום על הביצוע הטכני. אני אבישי פלחי, תודה שהאזנתם. רשת א' של כל ישראל מגישה אקדמיה באלף.